ביהודה ושומרון פעלנו בתקיפות רבה מאוד. השב"כ וצה"ל סיכלו מאות, וגם משטרת ישראל סיכלו מאות פיגועים. לצערנו אנחנו עכשיו בדף כיתוב שהכפרים שמהם באו המרצים, ואנחנו נסיר את כל מי שסייע בעדם, כל מי ששילח אותם. אנחנו ננקוט בצעדים קשים יותר. אני רוצה לומר בצורה הכי ברורה, הרציחות הללו, הפיגועים הללו, בכל הצורה, הם לא מרפים את ידינו. הם רק מגדילים את הנחישות שלנו להשלים את המשימות שלקחנו על עצמנו. גם בעזה, גם ביהודה ושומרון, בכל מקום. אנחנו נלחמים בטרור, משטר הטרור של החות'ים, באיראן שמגבה את כולם, בעזה, בלבנון, חיזבאללה, בכל הגזרות. לא מרפים. אנחנו נעצים את הפעולות שלנו, אנחנו נשיג את כל המטרות שלנו. תודה רבה. תודה רבה.